מכבי פתח תקווה לתדהמת כולם, לשמחתה הרבה, עם ההישג הגדול ביותר שלה בעת החדשה. מכבי פתח תקווה מחזיקת גביע המדינה. גביע המדינה ווינר סיבוב ח', מכבי פתח תקווה מליגת העל מול מכבי יבנה מליגה א' דרום. אבל הם טוענים שיש מישהו, רק שאבי לוזון יגיד שהוא זה. בוא נראה עכשיו את ההתקפה עם ג'אבר. עובר עד כאן טוב, בועט ברגל שמאל, איזה גול! איזה גול! אברהים ג'אבר! היה שווה לחכות 49 דקות כדי לראות את השער הזה. מניף את רגל שמאל חזק, אברהים ג'אבר! טוובה, שוב בן שנן, כדור טוב שלו! זה צריך להיות השוויון, יש שם כדור עונשין מ-11 מטרים. עומר לקאו, כמה דיברו עליו בתור ילד. עכשיו מול לבקוביץ', לקאו פנימה! ותראה מה הוא עושה, לוקח את הכדור. הוא יודע שמכבי יבנה מסוגלת עוד לפני הערכה לנצח את מכבי פתח תקווה. אני אומר לך, חיכיתי לשוויון. אנחנו הולכים לעוד 30 דקות של הערכה. שריקות הבוז ברקע של אוהדי מכבי פתח תקווה. הנה ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, כבר שלושה בתוך הרחבה וזה נכנס! לירן חזן, שער בכורה בהופעת בכורה, כובש את השער למכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה רגע לפני. כן, הנה עכשיו היא הולכת לעשות את השלישי. חדרה מסיימת 120 דקות, לא טוב עבורה. בואו נראה את חזן! מה עשה הילד? צוות שערים של לירן חזן. יהיה שחקן, לא יהיה שחקן. מה שהוא עושה בדקות האלה זה פשוט חגיגה אחת גדולה. הסתיים לו המשחק. שלום וערב טוב לכם. 5 קבוצות כבר הבטיחו את מקומן ברבע גמר גביע המדינה ווינר. לאורך הערב הזה תיקבענה 3 האחרונות שתעפילנה לרבע הגמר, ואנחנו כאן בחיפה לקראת ההתמודדות הטהרת ליגת 1-0 בין הפועל חיפה למכבי פתח תקווה. כדור רוחב טוב וגינדו, איזה שער נהדר! התקפה לתפארת של מכבי פתח תקווה, בישול מפואר של אביב סלם, סיומת מעולה של סליו גינדו. מכבי פתח תקווה 1, הפועל חיפה 0. שער מדהים ביופיו, שער של כדורגל אמיתי. פריצה מאגף שמאל, כדור נהדר, גינדו גומר את זה עם נגיחה, אין לשוער שום סיכוי. נראה את הניסיון הזה ואת הפריצה הזו שנבלמת אצל אנטמן. מצב מצוין נוסף למכבי פתח תקווה. ג'אבר, גינדו, שוב אינדי, נסה להקפיץ את זה. מלחמית מרחיק כאן חזן שיכול לסדר לעצמו עוד מצב בעיטה. חזן בועט, וואו, לירן חזן עם עוד שער מרהיב ביופיו. מכבי פתח תקווה 2, הפועל חיפה 0. 2 שערים, לך תבחר מה יותר יפה מקודמו. אחד מהלך קבוצתי אדיר, זה יכולת אישית. סולו שלו, איפה הביאו אותו? מי זה שחקן הזה? קבוצת הנוער. איפה הביאו אותו? קבוצת הנוער. תראו מה הוא עושה פה. הוא נכנס, איזה פלנקה הוא נותן פה עם רגל שמאל. לא משאיר, לא מותיר לשוער שום דבר. עכשיו קמרה בתוך הרחבה, משאיר לאנטילבסקי, זו ההזדמנות, אנטילבסקי, הנה השער. הייתה שם נגיעת יד בתחילת המהלך, אומר ריין שרייבר. עכשיו הזווית הזו נראה הכי חושב שם. יד של קמרה. עכשיו גינדו משאיר את זה לג'אבר, זו ההזדמנות, וג'אבר. טוב, עכשיו אפשר לומר שזו מחצית, או לא מחצית, 37 דקות. שבהן התוצאה הזאת מקפחת את מכבי פתח תקווה. התוצאה צריכה להיות עוד שער לפחות, לא עוד 2, לפחות 3-0. עכשיו קמרה נשלח קדימה, משתחרר טוב, קמרה יש לו שטח, בועט,
במרכז השער. שטור נשלח קדימה. רגל ימין, מצרף את מאור לוי שמשתחרר נהדר, וזה בפנים! שחמט, תם ונשלם. מכבי פתח תקווה בהצגת כדורגל מביסה 3-0 את הפועל חיפה. זה היה משחק של קבוצה, גם אם התוצאה היא לא. תם ונשלם, בזמן. 100%, עכשיו זו החותמת. מאור לוי עם השלישי שמעלה את מכבי פתח תקווה לרבע הגמר. שטור עם הבישול. לא היה ספק לרגע לגבי זהותה של הקבוצה האדיבה במכבי פתח תקווה. אני לא אמרתי לך שב-2-0, שהם יותר קוראים ב3-0 ב-2-1. זה לא מפתיע, לא מפתיע. זה הם צריכים להגיד תודה רבה שזה נגמר רק 3, זה היה צריך להיגמר גם ב-6-0. וזוהי שריקת הסיום. ניצחון גדול למכבי פתח תקווה. יכולת באמת אדירה שלה אל מול חולשה גדולה של הפועל חיפה. שלום לכם מאצטדיון המושבה וברוכים הבאים לחגיגת רבע גמר גביע המדינה ווינר. כשהאליפות הולכת ומתקרבת לכיוונה של מכבי תל אביב, הקבוצה של רובי קין רוצה לעשות עוד צעד בדרך לעונה חלומית במיוחד עם תואר נוסף. בדרכה של מכבי תל אביב עומד ערב מכבי פתח תקווה בדיוק כמו ברבע הגמר של העונה שעברה, כשהפעם הקבוצה של רן קושוך מקווה לתוצאות אחרות. לא סובל מספיק את המון. הופה, עוד טעות, האם יש פה פנדל? יש פנדל! 10 דקות על השעון, כדור עונשין מ-11 מטר לזכותה של מכבי פתח תקווה. מאור לוי מסתנן, חוטף, מוכשל, וגרינפלד מצביע מיד על הנקודה הלבנה. מאור לוי יכול לעלות את מכבי פתח תקווה ליתרון מפתיע כאן ברבע הגמר. לוי אל הכדור, לוי מגלגל פנימה. 1-0 מכבי פתח תקווה. ברבע הגמר הגביע הזה נפתח בסערה שהקבוצה המקומית עולה ליתרון. דוד זאדה, הפעם הכדור מגיע לקניקובסקי והוא משאיר את זה מצוין למלדה. מלדה עם הרוחב, מי מגיע? דן ביטון, כדור חלש. מצב אידיאלי לדן ביטון, התקפה מצוינת של מכבי תל אביב, אבל השיא עומד לא מספיק, נכון? תראו את מילסון, ביטון, עכשיו תורג'מן על סף הרחבה, תראו את הסיבוב, תורג'מן נבלם. מרקו וולף לוקח כאן שער. 18 דקות שדור תורג'מן לא נוגע בכדור, אבל כשהוא נוגע איזה קסם. קניקובסקי מגביע, הנגיחה פנימה. האיש שהוביל לטעות, שהובילה אל הפנדל, הוא האיש שעושה כאן את השוויון. איתן נחמיאס קוראים לו, 1-1 במושבה. משחק. זה התרגיל לדן ביטון, אבל הכדור בורח לו. מכבי תל אביב תכננה כאן משהו, וזה כמעט הולך פנימה בסוף. הביתה של קניקובסקי, רובי קין עומד להתפוצץ שם. ביטון לקניקובסקי שמשתחרר מצוין. זו הזדמנות של מכבי תל אביב. מילסון בתוך הרחבה, מילסון עוצר, מחליק, מחכה, נותן לביטון, ודוד הנבלם, ועכשיו תורג'מן נעצר. הצלה כפולה ענקית של מרקו וולף. תשמע, התקפה נהדרת, יציאה מעולה של מכבי תל אביב. תורג'מן התחיל אותה בחילוץ כדור. תורג'מן מאבד מלא כדורים, אז הוא יורד לחלץ, כי כבר הוא רוצה להיכנס בכוח למשחק. מילסון מצליח להעביר את זה מעולה לדור פרץ. עצירה אחת של וולף, דוידה החוצה. תל אביב לא מדויקת. אדילאו עכשיו למאור לוי שמשאיר את זה עם הישבן ללירן חזן. מגיעה הראשונה של המחליף הטרי, הצעיר והמוכשר, שעכשיו נשלח קדימה. יש שם טעות ולירן חזן מפספס את מצב חייו. היינו רחוקים כאן סנטימטר מסיפור סינדרלה מטורף. זהבי נותן את זה לדור פרץ שמחפש את ביטון. האם יש פה פנדל? הפעם גרינפלד אומר שום דבר, אני לא בטוח. אנחנו צריכים לבדוק את זה. פנדל קל, דריכה של אדר פוקס.
פנדל נבדק, אנחנו ממתינים לממצאים של איתן שמואלביץ'. צריך להגיד את האמת, רגע לא פשוט, אנחנו רק אומרים, אם עבר קרה לגרינפלד, אז עבר משוכנע שיש פה פנדל, וגרינפלד עכשיו יסמן מסך ויצביע על הנקודה הלבנה. פנדל מכבי תל אביב בדקה האחרונה של תוספת הזמן. ועכשיו ערן זהבי, הווינר של מכבי תל אביב, יכול לשלוח אותה לחצי הגמר. זהבי, מכבי תל אביב בדרך לחצי הגמר. הווינר נכנס, הווינר מנצח. 2-1 מכבי תל אביב בדקה 95. ועכשיו, אחרי משחק הזה, אחרי שבדקה ה-90 מכבי תל אביב כמעט הפסידה והקורה הצילה אותה, מקבלת פנדל שעבר על הקסקס ומנצחת. יש לך ספק לאן העונה הזאת הולכת? ואתה יכול לקבל פה עוד מצב באחת הרחבות, כי לא יהיה... יש עוד זמן, והנה ההזדמנות של קארו! 2-2! אבל הדגל מונף, אין שער! איזה התקפת לב לאוהדי מכבי פתח תקווה ומכבי תל אביב. הדגל הונף, החגיגה נמשכת, אבל השער הזה בוטל. וואו! רגע, יש שער! יש שער! יש שער! האם הכדור הגיע מרגל של שחקן מכבי תל אביב? האם הכדור הגיע? טעות שלנו זה גולסה. גולסה בנגיעה! יואו, איזה רגע! וואי! איזה רגע! זה גולסה. אלוהים. וואו, וואו, וואו. 90 הדקות מסתיימות, גבירותיי ורבותיי, הולכים להערכה. והם עוזרים באגפים, וקצת מקשים על מכבי תל אביב את הנהג. קניקובסקי עם כדור מרשים למילסון, מילסון! דור פרץ 3-2! חמש דקות בתוך הערכה, בית ספר לכדורגל, העומק של קניקובסקי, הבישול של מילסון, הסיומת של פרץ. מכבי תל אביב מחזירה לעצמה את היתרון בנדנדה המופלאה הזו כאן בחצי גמר, ברבע גמר גביע המדינה באצטדיון המושבה. וואו, מילסון בנבדל, אין שער. הנה הנבדל. הזדמנות למתפרצת, וקניקובסקי לא מדייק שם. יהושע שומר יפה על הכדור, הולך על בעיטה בלתי אפשרית, לא! היא אפשרית! ועוד איך אפשרית! ניב יהושע עושה 3-2 למכבי פתח תקווה. טננבאום בהלם, מכבי תל אביב בהלם, מכבי פתח תקווה בטירוף. וחווה את האירוע. עכשיו אדילאו דוהר קדימה בדרך לבצע עבירה. אדילאו מקבל צהוב, לאדילאו היה צהוב, אדילאו מורחק. מכבי פתח תקווה נשארת ב10 שחקנים. קניקובסקי, זו ההזדמנות, זהבי משאיר את זה עכשיו לדוידה. איזו החמצה. מילסון ניסה למצוא את זהבי, הכדור לזהבי בתוך הרחבה. זהבי סנטימטרים מהמסגרת. דקה 115, ערן זהבי רחוק מאוד, מוצא את דוידה, מעביר לשמאל, דוידה נבלם, קניקובסקי שם, משאיר לשחר עם ההקפצה, הנגיחה, ווולף שולח לקרן, בלטקסה עם הנגיחה, וולף על הדשא, גולסה נלחם, גם יהושע, ומכבי פתח תקווה חוטפת. מכבי תל אביב חשופה, שטור וחזן יכולים לגמור פה את הסיפור. הנה ההזדמנות של חזן, כן, כן, מכבי פתח תקווה בערב מהחלומות, אחד הניצחונות הגדולים בתולדותיה, 4-2, מכבי פתח תקווה בחצי הגמר, בערב כדורגל משוגע שלא ידענו כמותו הרבה זמן. 4-2 מכבי פתח תקווה
לירן חזן בן ה-17, מלך השערים שלה במפעל עם הרביעי שלו עד עכשיו. מדהים. ניב יהושע וחזן, שני הטלנטים של המחלקה הזאת ביחד עם שטור, שמים חותמת. אז עכשיו חזן לא יגיע לדקה האחרונה ואיבד לקורה. אנחנו לא נפספס גול מאושר, אנחנו נראה קבוצה מאושרת, קבוצה שבועטת. מכבי תל אביב מודחת בערב שכל כולו רכבת הרים. 180 דקות, אולי קצת יותר, מחלוקת התואר הכי מרגש והכי פתוח שיש בכדורגל הישראלי. אל המעמד של חצי הגמר הזה מגיעות הערב שתי קבוצות שעשו דרך נהדרת. מצד אחד מכבי פתח תקווה שאחרי 4 עונות מוצאת את עצמה שוב במעמד הזה, ואחרי רבע גמר בלתי נשכח מול מכבי תל אביב רוצה ללכת עד הסוף. מולה ההפתעה של המפעל העונה, הפועל נוף הגליל מצמרת הלאומית שעברה דרך ארוכה עד להופעה ראשונה בתולדותיה במעמד הזה, שבעיצומה של עונה טובה ומענה תחת הדרכתו של מוטי וניר. הוא מיוחס, יש פה הרבה ייחוסים, אבל בואו נראה את מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה, ברחת גולש פעם אחת ומרחיק, זה לא נגמר. הנה הניסיון שנעצר אצל תומר ליטבינוב. כדור חופשי, טווח בעיטה, ונראה שמזרחי הולך על הגבהה, לא, הולך על בעיטה, כדור אחד גול חודף. יורד עד ריינשטיין, מאור לוי ברגל שמאל, כבש מול מכבי תל אביב בסיבוב הקודם. ויכבוש גם עכשיו, איזה שער! מכבי פתח תקווה עולה ליתרון, כדור חופשי מושלם, זהו, מאור לוי, איזה גול! ביצוע מושלם בין חיבורי הקורות. צריך רק לבדוק את החומה עוד פעם. נראה לי שאפשר היה לעשות חומה יותר טובה, אבל הכדור עבר את החומה מלמעלה. אין פה אשמה לחומה, בסך הכל הביתה הייתה מושלמת. איזה גול, מאור לוי. הנה סבר, זהו מוסנקו, מצרף מצוין את חוסיין, התקפה טובה של נוף הגליל, חוסיין הולך לביתה, גול פודף. בביתה הוא הוציא, תשמע, הכדור הלך במסגרת. שדו מקפיץ את זה אל הרחבה, מצב מצוין בנוף הגליל, אופיר מזרחי היה פנוי לגמרי, אבל נגח גבוה. אופיר מזרחי עכשיו עם הכדור, שימו לב לז'ניה ברקמן הבלם שמצטרף, הנה ז'ניה ברקמן מגיע אל הכדור, משאיר אותו וזה נבלם אצל גול. סלאח חוסיין עם עוד ניסיון, נוף הגליל שוטפת את הדשא. הם רואים בהחלט פה לאחד אחד, אתה יודע, במצבים האלה שמגיעים. יש לו שטח ויש לו ראיית משחק נדירה. הנה הוא שולח את שטור, יכול להיות שהיה שם נבדל קטן, שטור מוציא את הרוחב. שער עצמי. אבל בדק האם שטור היה בנבדל, בכל מקרה כרגע 2-0, מכבי פתח תקווה. דווקא ברגעים אדירים של נוף הגליל, דולב אזולאי דוחק את הכדור לשערו, הוא צריך לבדוק אם שטור לא היה בנבדל. אבל איזה כדור מאור לוי נתן לו? אמרנו, איזה אומן, איזה כדור. בואו נראה את נוף הגליל יוצאת קדימה כשהכדור הולך הצידה, זו ההזדמנות שלה אולי לחזור כאן לעניינים. הנה הכדור לחוסיין שבועט לא מספיק טוב. במקום לראות הרחוק הוא בועט והקרוב. מאור לוי בתוך הרחבה, 3 מקיפים אותו, סלם עכשיו מגביע והנגיחה פנימה. לירן חזן, מלך השערים של גביע המדינה, עם החמישי שלו, לא מכוסה, ומכבי פתח תקווה עושה כאן 3-0 על נוף הגליל. היית לא טובים, כדור למי מכניסים. זה בדיוק הסיפור. כאן עוד מתפרצת של מכבי פתח תקווה, הנה מאור לוי, האיש במסירות הזהב, איזה כדור הוא מחלק, וטוקלומטי נעצר אצל ליטבינוב לוקח ממאור לוי בישול פשוט אהבה לעיניים. אתה מבין? ועכשיו קייטה, יש לו שטח, יש לו פנאי, והכדור בעמוד. היה לו גם חבר פנוי בצד השני, אופיר מזרחי עושה שם עבירה. מצב נהדר להפועל נוף הגליל, מעביר לשמאל, שוב עושה קדימה, מדהים למחמיד,
משתחרר מחמיד, חוזרת לגמר הגביע, 3-0 חד וחלק על נוף הגליל. ברוכים הבאים לבלומפילד, מעמד השיא של גמר גביע המדינה ווינר. רגע האמת של המפעל הכי מותח, הכי לא צפוי, הכי ישראלי שיש לספורט שלנו להציע. אל קו הגמר הגיעו שני מועדונים שכבר היו ממש כאן, באותו שלב, אצטדיון ומעמד לפני 4 שנים, מכבי פתח תקווה והפועל באר שבע. אז באר שבע ניצחה, אבל היציעים היו ריקים, זכר לימי הקורונה האומללים. היום מול אצטדיון מלא להתפקע. רוצים שני המועדונים לשים חותמת נוספת של מצוינות על העונה שלנו. בסיום המוקדם מול יבנה, מכבי תל אביב בינתיים, קיניונס לוקח את ההגנה לטיול, קיניונס! נבלם. שער בטוח גול. וולף, וואו, איזה צעד ראשון שם של קיניונס, איזו מהירות, איזו יציאה מהמקום. יציאה מדהימה, מהירות יוצאת מהכלל ובעיטה טובה. אין אף אחד. חתואל. אין הצטרפות מספיקה של שחקנים באר שבע בהתקפה. שאנס מחמיד פגע בו. שופט לא ראה, הוא היה עם הגב לאירוע הזה. תמונה של הפריים שם. משתמש בידיים, אבל זה לא. בואו נראה שוב על עיגול האמצע שם, מחמיד מה זה אדום בחייך? אדום ישיר. לא יאמן. לא ראינו את הזווית הנכונה, בזווית הפתוחה הקודמת. אדום ישיר. הנה כאן הזווית המוגדלת, אנחנו רואים פה את חילופי הידיים, ועכשיו יבוא המרפק. עדן שמיר עם הכדור לחתואל, הדגל נשאר למטה, רותם חתואל בתוך הרחבה, זווית קשה. נלחם ועומר מגיע כדי לעזור לו, אבל הם מאבדים את הכדור בסופו של דבר, ועכשיו הזדמנות למכבי פתח תקווה למהר עם אנס מחמיד שנכנס לרחבה. מחמיד מול פוקו, מחמיד אל העמוד. נגיעה עדינה של אליאסי, שולחת הכדור הזה לעמוד ובעצם מצילה את הפועל באר שבע מספיגה. אנס מחמיד שהיה עד עכשיו מעורב בכל אירוע שלא קשור לכדורגל במחצית הזאת, כמעט מעלה את מכבי פתח תקווה ליתרון. הנגיעה הזאת מצילה את באר שבע משער. עוד כדור עולה, ויטור! וולף עודף לקרן. מיגל ויטור ראשון אל הכדור. מצב טוב היה. הוא בא לפינה הקצרה. עדים את כולם. בינתיים מאור לוי, יש לו רגל שמאל טובה, הוא הולך על בעיטה, מאור לוי! ושוב אליאסי מצליח להדוף. רגל שמאל של מאור לוי כמעט מביאה כאן שער יתרון. שוב טוקלומטי, ועכשיו מחמיד! עובר, ואיזו החמצה אנס מחמיד! החמצת המשחק! מהחמצות העונה, אנס מחמיד, מצב שהוא היה בנבדל קטן, אבל זה לא מוריד מההחמצה המשוגעת הזאת. בוא נראה. לא נבדל קטן, נבדל ברור. אבל תראה איך הוא מפספס כאן, וואו. תראה אבל איפה הוא נכנס פה, תסתכל את ההגנה. איפה מרכז ההגנה? יש לו כבר 2 גביעים בקריירה. אולי יכול לעזור במשהו. בינתיים, ויטור על הדשא נראה שוויטור לא יכול להמשיך. אני חושב שהם כבר סיפרו לו שחקנים לברדה לערוך חילוף על ויטור. זו מכה משמעותית מאוד להפועל באר שבע. בררו מאבד למאור לוי. מאור לוי עכשיו לשטור. זו ההזדמנות, שטור! יש שם נגיעת יד, יש! כדור עונשין ב-11 מטר לזכותה של מכבי פתח תקווה. פוקו נוגע ביד בזמן הגלישה אל הכדור. פנדל מכבי פתח תקווה. זה החל בטעות של בררו שמאבד כאן את הכדור, אם תרצו החילוץ של מאור לוי. שטור משכיב את פוקו, וכאן הגיעת היד הברורה. גם אינדי שבעמדה הזאת דייק בכל הניסיונות שלו העונה. אינדי כובש! מכבי פתח תקווה מדהימה את בלומפילד ועולה ליתרון
בדקה 87! מוחמד אינדי! עם מה שיכול להפוך לפנדל הגדול בחייו, לשער החשוב בחייו, לגול הגדול ביותר בהיסטוריה המודרנית של מכבי פתח תקווה. אליאסי מצליח בקצות האצבעות, אבל הכדור הולך פנימה. מוחמד אינדי, איכשהו ששנצל ראשון אל הכדור. גורדנה, יש לגנח שטח, זו אולי ההזדמנות של באר שבע, הכדור מוקפץ! לופז מיהר לנגוח. הוא משתדל לעצור את הכדור שם. כן, היה לו עוד חבר שם פנוי. זה הולך החוצה, שימו לב, באופן מפתיע, היו כאן הרבה שחקנים של באר שבע. אבי לוזון על הדשא, לא מצליח לשלוט, שמה אחרי 72 שנה, אבל היא אפילו לא קרובה. היא רק מכבי פתח תקווה מחזיקה בכדור. הנה הזוגי עם כדור ארוך, אבשטור! החוצה דקות מעבר לתוספת. וזוהי שריקת הסיום! לתנהם על כולם, בניגוד לכל התחזיות. מכבי פתח תקווה מחזיקה את הגביע. מכבי פתח תקווה לתנהם על כולם בשמחתה הרבה, עם ההישג הגדול ביותר שלה בעת החדשה. מכבי פתח תקווה מחזיקה גביע המדינה.